מי הוא נקרא מנצח? התורה בפרשת וישלח מספרת על יעקב אבינו, שהוא יצא מבית לבן וחזר בחזרה לאבא שלו יצחק. עשיו יצא לקראתו עם 400 איש כדי להילחם איתו. יעקב שמע את זה מאוד נלחץ. מה הוא עשה? התכונן בשלושה דברים: מתנה, תפילה ומלחמה. נשארת שאלה פשוטה. יעקב אבינו הרי ידוע כי היה בן אדם חזק. היה איתו הרבה אנשים. רק במדרש כתוב שרק האנשים שלקחו את המתנות שהוא שלח לעשיו, שבכל מתנה היה, הוא עשה לו משלוחים של מורכבים, מצון, בקר, עבדים, שפחות, כל משלוח כזה, היה 580 כאלה. זאת אומרת, וזה רק המתנה שהוא נתן לו, שנבין כמה אנשים היו איתו. אז היה איתו הרבה הרבה יותר אנשים ממה שהיה עם עשיו. וגם עשיו בפני, וגם יעקב בפני עצמו היה חזק. כמו שראינו עם האבן, שהוא גלגל אותה מעל פי הבאר, שכל הרועים ביחד היו צריכים להוריד אותה מהבאר, יעקב הוריד את זה באצבע אחת ככה. אז למה יעקב לא נלחם איתו? שאלה אנחנו יכולים לשאול גם על לבן. שיעקב יצא מלבן, כביכול הוא ברח ממנו, יצא כשלבן הלך לגזוז את הצון, יעקב יצא בלי שהוא ידע, הלך בשקט וברח. ואז מה? לבן עודף אחריו ואומר לו, תשמע, אני יכול להרע לך. רק שהקדוש ברוך הוא אמר לי לא לגעת בך. אז מה עשיו עושה? הוא משתחווה, לבן, יעקב, מה הוא עושה? הוא משתחווה לו וכביכול, הוא אומר לו, בוא נעשה הסכם שלום, אוקיי. למה הוא מתקפל? הרי יעקב היה הרבה יותר חזק מלבן. הוא יוכל לקשור לו את הידיים, להשאיר אותו שם ולהמשיך לברוח, להמשיך ללכת. למה הוא לא נלחם איתו? אלא יעקב עשה חשבון כזה. מי הוא מנצח אמיתי? מה זה נקרא מנצח אמיתי? הרי יעקב אמר, אני יכול לעשות מלחמה עם עשיו. יש לי הרבה יותר אנשים ממנו. אני יכול להילחם איתו, אני יכול גם לנצח אותו וגם את לבן. הוא יכל גם במדרש כתוב שהוא יכל לנצח את שתיהם ביחד. אז למה הוא לא נלחם איתו? כי הוא אמר, אם אני עכשיו מנצח אותו, הוא יבוא אחרי זה עם יותר אנשים, עכשיו עם 400, אחרי זה הוא יבוא עם 800, הוא יבוא עם 1,000, הוא כל הזמן יבוא וינסה להילחם איתי. המלחמה הזאת היא לא נגמרת, אני לא מנצח. יעקב אמר, מה זה מנצח אמיתי? זה לדעת להוריד את הראש. זה לדעת לבוא ולעשות בחוכמה. מסופר על איזה מלך אחד, מלך ספרד, שהוא היה מאוד אוהב כלי על המטרה, הוא גם היה די טוב בזה. הוא שמע שיש במחוז מרוחק בספרד איזה בן אדם שאומרו לו, תשמע, הבן אדם הזה הוא הכי מומחה בכלי על המטרה. הוא כל כדור שלו בול במקום. אמר, אין בעיה, בואו תביאו אותו, נעשה טורניר, אני והוא, בואו נראה מי נצח. הזמינו את אותו בן אדם למלך, הכינו מקום מיוחד, יצאו כל השרים, כל הממשלה, כולם באו לראות את הטורניר המעניין, המלך מול הצלף של המדינה. בא המלך, עשו עיגול כזה, בתוכו יש עיגולים גדולים, יותר קטנים, והחוד החנית, מה שהנקודה הכי שצריך לקלוע בה, זה הנקודה, עיגול קטן באמצע. טוב, כמובן, נתנו למלך להתחיל ראשון. המלך לוקח את הכדור, יורה כדור, בול בנקודה. עוד כדור בנקודה. עוד כדור, ככה חמישה כדורים, את כולם הוא הצליח להכניס לנקודה הקטנה, לעיגול הקטן. אבל מה? לא כולם היו באותו חור, באותו נקודה, אבל הכי קרובים ככה ממש בתוך העיגול הקטן. טוב, המלך היה מרוצה מעצמו, קראו לה, הביאו את הצלף השני, ואמרו לו, בבקשה, עכשיו תורך. הוא התחיל, יורה כדור ראשון, והוא מחוץ לנקודה, אולי בנקודה בעיגול השני, השלישי, כדור שני, גם כן באותו מקום בעיגול השלישי, כדור רביעי, חמישי, ככה המלך היה מרוצה מעצמו, אז תוך כדי מהיר את תשומת ליבו אחד עשרים, אומר לו, מלך, שמת לב? נכון, הוא לא קלע את כולם בתוך המטרה, אבל שמת לב שהוא מכניס את כולם לאותו חור. אתה המלך הכנס את כולם לעיגול הקטן, אבל עשית כמה חורים. הוא הצליח להכניס את כולם בעיגול השלישי אמנם, לא קלע באמצע, אבל את כולם לאותו חור. חור אחד הוא עשה מהחמש כדורים האלה. המלך לא יכנס לאיזה חשיבות, ואמר לו, בסדר. בסופו של דבר כולם הכריזו מי המנצח, המלך. הם חזרו לבית, לארמון של המלך, והמלך שאל אותו, תגיד לי, שמעתי עליך שאתה צלף מאוד טוב. איך זה שאפילו לא הצלחת להכניס כדור אחד לתוך המטרה? הוא אומר לו, המלך, תשמע, אני מכבד אותך מאוד. אתה המלך, זה היה לפני כל השרים. שמת לב לזה שכל הכדורים שלי, כולם היו באותה נקודה? הרי באותה מידה שהכנסתי את כולם במקום הזה, יכלתי גם להכניס אותם לאמצע. אם הצלחתי לכוון את כולם לאותו נקודה, גם יכלתי לכוון את כולם לתוך האמצע ולנצח אותך. אבל לא רציתי לעשות את זה ליד כל האנשים. אולי גם זה יפגע בך, אולי גם תעניש אותי על זה. לכן עשיתי את זה ככה, נתתי לך כביכול לנצח. אבל ברור לכולם שהמנצח האמיתי זה אותו צלף. בעצם לפעמים בן אדם, הוא מרגיש שאם הוא יגבור עליו, שאם הוא יותר חזק, שאם בנועל שבעולם, מנצח יש אחד. מי שיותר חזק הוא המנצח.
אבל המנצח האמיתי באמת זה זה שיודע לעשות את זה בטכניקה, בצורה פשוטה, עם טקטיקה כזאת של להפעיל את השכל, ואפילו בלי להפעיל כוח. לנצח אותו בצורה של לכבוש לו את הלב, וזה מה שיעקב עשה. הוא נתן לו מתנה. הוא גם לעשיו, הוא הוריד את הראש, הוא הרכין, השתחווה לפניו, הוא הוריד את הראש, אבל הוא יצא מנצח בלי אפילו להפעיל כוח ולהשתמש בכל מיני כלים אחרים. אבל מה? לפעמים יש לנו את האגו הזה שלא נותן לנו להוריד את הראש. אני אוריד את הראש לפניו. מסופר על פעם איזה בן אדם מאוד גדול, בן אדם חשוב, שהגיע לאלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון היה המלך, המלך. רצה לבקש ממנו בקשה מאוד גדולה. מה הוא עשה? נכנס למלך, התכופף לרגליים שלו, התחנן, וממש השתחווה עליו. והמלך הסכים לו, אלכסנדר מוקדון הסכים לו. כשהוא יצא, שאלו אותו אנשים, אתה בן אדם מאוד גדול, אתה גם בן אדם חכם. מה היית צריך להשתחוות למלך? מה היית צריך לרדת ממש, להתכופף לרגליים שלו, ליפול לפניו? תעמוד, יפה, תדבר כמו בן אדם חכם, תרים את הראש, מה? למה בצורה כזאת? הוא אומר להם, אני אגיד לכם. כמו שיש אנשים שלא שומעים טוב, זה לא בושה לגשת, לבוא, להתקרב לאוזן שלהם, לדבר יותר בקול, נכון? יש אנשים שהשכל שלהם ברגליים, שהם שומעים מהרגליים, אז צריך להתכופף לרגליים, לדבר משם. תודה לכך שיעקב ניצח בסוף, זה כששרו של עשיו הגיע ונלחם איתו בלילה, הרי הם נאבקו עד עלות השחר. מה בסופו של דבר שרו של עשיו אומר לו? כי שרית הוא משנה את שמו, לא יקרא עוד שמך יעקב, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים וגם יכלת. זאת אומרת שאתה גם ניצחת את עשיו במה במהלך שלך. שבת שלום.